כחול יכול להפנט. כחול יכול לפתוח אופקים חדשים. כחול יכול להרגיע. כחול יכול להיות הבית שלכם. קנדה ישראל מקימה את כחול, שכונת קוטג'ים יוצאת דופן על רצועת חוף נדירה ביופייה, בין העיר עתלית מצפונה לנווה ים בחלקה הדרומי. כחול ממוקמת 200 מטרים בלבד מחוף נווה ים הפראי והבתולי הנושק למפרץ פסטורלי. זה יהיה החוף שלכם, והוא במרחק נגיעה מהבית. בכחול קוטג'ים מרווחים ומפנקים הכוללים טברנות הצופות אל הים הפתוח. התכנון הקפדני של אדריכלית העל אורלי שרם, הבנייה החדשנית והסטנדרטים הגבוהים מבטיחים שהבית שלכם יהיה בדיוק כמו שתמיד חלמתם. קנדה ישראל, מחברות הנדל"ן המבוססות והמובילות בארץ, מתמחה בהשבחת קרקעות ובייזום פרויקטים מהבולטים שנבנו בישראל בשנים האחרונות. פרויקט מידטאון תל אביב, מגדל רוטשילד 17, פרויקט בלו, מגדלי W, מגדל רום בפארק צמרת, ועוד מיזמים רבים בארץ וברחבי העולם. בואו לחיות את כחול, לנשום את הים פנימה ולהרגיש שהגעתם הביתה.